כמו שאמרנו, יש לו בתחתית המערבל הבוכה שלו כדי לקבל פריסה הרבה יותר. המערבל הזה עובד עם טיימר שאנחנו מקציבים לו מראש כמה זמן אנחנו רוצים בדיוק לערבל. כמו כן גם בתחתית המערבל יש לנו מה הטמפרטורה שנותן לנו תמיד לדעת באיזה טמפרטורה אנחנו נמצאים. עכשיו נעבור לשלב הפירוט של המכל. כמו שאתם רואים, עם 4 גלגלים, 2 מהירויות נסיעה. יש לו יכולת ממש לעשות פרסה במקום. יכולת עיבור נהדרת. כמו שאתם רואים פה, הוא עולה גם בדרגות מהסוג הזה בלי שום בעיה. ביציבות מרבית.